לא יודע, תצעקו עליי, לא אוהב את המיליטריזם הזה, ובעיניי זה מזכיר את האמירה הכי מרושעת ומטופשת ששמעתי מהאלעזר שטרן הזה, הפנסיה התקציבית, ב-2006, אחרי המלחמה הכי מטופשת ומטומטמת שהייתה פה במדינת ישראל של אולמרט, החבר שלכם, הוא אמר, לא נפלו מספיק אנשים מתל אביב. לא אוהב את זה. אני רק רוצה להגיד, הוא אמר את זה, לא אוהב את זה. מה זה מיליטריזם? לא שנייה, כשאתה מדבר על מיליטריזם. אתה יודע, מיליטריזם זה אומר כאילו שיש מייחסים חשיבות גדולה לצבא. אז זה, בדיוק זה התל אביב. ביביות שלך אגב, זה שאינון כזה אומר, רק עכשיו אתה פתח תקווה, להגיד אוי זה לא יפה, צריך, נו מה לעשות? לא הבנתי, מה, ללכת לקרבי זה מיליטריזם? לא הבנתי. אז זה לא טוב? אבל זה חשוב. אז זה לא טוב? לפרסם את זה לפי ערים, זה מיליטריזם בעיניי מיותר. רק בזכות המיליטריזם הזה אתה יכול להגיד שאתה לא אוהב מיליטריזם. ואני מודה שאני לא רוצה שהבן שלי יהיה בקרבי. אתה רוצה שהוא יהיה בקרבי, הבן שלך? אני רואה את זה בערך. תקן לי בעיניים. אדוני, לא הבנתי, אם הלקח מהשואה הוא שלא נהיה נאצים, כן? והלקח מהשואה הוא שלא יעשו לנו את זה עוד פעם, אז מה הלקח? ארי, אבל תסתכל בכל ויכוח. לא, אז מה אתה רוצה? בכל ויכוח, מה למדנו? בכל ויכוח באים לך, בונה, הוא לא עשה צבא, בונה, הוא לא היה... בונה, אתה אומר להם יאיר גולן, אבל הוא היה קצין קרבי, או שאתה אומר להם על גויים בצהל, אבל הוא משרת בקרבי, אז תחליטו, או שזה מיליטריזם. לא, אני לא, אני נגד שניהם. לא אתה, אני אומר, אלה שאתה כאילו... אבל לא ללחוץ בכוח. אז אי אפשר להעיר את זה? ולא לשלוח אנשים מהצנחנים בגיל 17 להגיד תבואו לקרבי. לא רוצה את זה. רק רודפים את האנשים האלה. זה בדיוק מה שזמרי אמר. רודפים את הציונות הדתית ורודפים את הפריפריה. נהדרים, אשרם, אני אוהב אותם. אמרתי לך משפט אחד, כן, אני מחכה. מה שאני אוהב אבל פה בפאנל שיש סובלנות, מישהו אומר משהו שקצת לא מקובל. לא קופצים עליו. לא עושים לו שום דבר. בואו נפנה להם.